אז ראינו מה זה מטריצות משוחלפות ומהי פעולת השחלוף. עכשיו זה מוביל אותנו באמת למטריצות חדשות שהן מטריצות סימטריות. מהי מטריצה סימטרית? מטריצה סימטרית זאת מטריצה שמוגדרת ככזו שאם אני אשחלף אותה אני אקבל בדיוק את אותה מטריצה. עכשיו תראו, נורא קל לדמיין, תדמיינו רגע מטריצה של 3 על 3 שכולה אחדים. אם אני אשחלף אותה והפוך שורות לעמודות עדיין אני אקבל מטריצה שכולה אחדים. עכשיו מהדוגמה הזאת אני חושב שקל מאוד להבין בעצם את התכונה הראשונה של מטריצות סימטריות, ומטריצה כדי שהיא תהיה סימטרית היא קודם כל חייבת להיות ריבועית. אם היא לא ריבועית היא לא תוכל להיות סימטרית, כי אם אני מחליף שורות בעמודות והמספר שלהם הוא לא שווה אני אקבל מטריצה אחרת לגמרי. אז בואו מתוך הבנייה, בואו ננסה לבנות ביחד מטריצה סימטרית, ומתוך הבנייה אנחנו כבר נבין מה התכונות ואיך נראית מטריצה כזאת. אז בואו ניקח מטריצה, לצורך העניין 3 על 3, ונכתוב בשורה הראשונה את המספרים 1, 2, 3. עכשיו אם בשורה הראשונה יש את 1, 2, 3, אז כשאני אעשה לזה טרנספוז, כשאני אשחלף את זה, אני אקבל את 1, 2, 3 בטור הראשון. וזה ייראה ככה. וזה אומר מכאן שבעצם, אם אני רוצה לשים את 1, 2, 3 בשורה הראשונה, אז גם הטור הראשון חייב להיות עם המספרים 1, 2, 3. אני חושב שכבר אפשר להבין לאן הדברים האלה הולכים, אבל בואו נעשה עוד קצת, נתקדם עוד קצת. עכשיו אני רוצה את השורה השנייה להשלים. והשורה השנייה להשלים, אין לי כרגע שום מגבלה, אז אני ארשום שם את 4 ו-5. אבל אם אני רושם 4 ו-5 בשורה השנייה, אז כשאני אעשה לזה טרנספוז, כשאני אשחלף את זה, זה אומר ש-4 ו-5 חייבים להופיע בטור השני. שזה אמור לראות משהו כזה. ובעצם הגעתי כבר למטריצה שבה יש לי את השורה הראשונה 1, 2, 3 והטור הראשון 1, 2, 3. השורה הראשונה 2, 4, 5 והטור השני 2, 4, 5. והאיבר האחרון אני יכול לבחור אותו כמו שאני רוצה. ואני אבחר כרגע את המספר 6 ואנחנו רואים שקיבלנו מטריצה סימטרית. אם אני אשחלף את המטריצה הזאת, אני אחפוך שורות לעמודות, אני מקבל בדיוק את אותה מטריצה. אז באמת זאת מטריצה סימטרית. איך נראית מטריצה סימטרית ולמה בכלל קוראים לה סימטרית? אז הצגתי פה באמת איזושהי מטריצה קצת בעיגולים צבעונים ושמתי על האלכסון איברים שונים בצבעים שונים של אפור. אז האלכסון זה לא משנה מה יש שם, כי כשאני אשחלף, מה זה אשחלף? אני אעביר איזשהו מין ראי כזה באלכסון, איזשהו ציר סימטריה על המטריצה, אז מי שנמצא על האלכסון זה לא משפיע עליו. ומי שנמצא בצדדים, אנחנו רואים שיש ממש ציר סימטריה סביב האלכסון הזה, והאדום הוא מול האדום, הירוק הוא מול הירוק, התכלת מול התכלת, ומתמטית זה אומר ש-A במקום ה-IJ שווה ל-A במקום ה-JI. וזאת ההגדרה המתמטית של מטריצה סימטרית. בואו נראה קצת תכונות של מטריצה כזאת. אז בואו נבחר שתי מטריצות A ו-B ששתיהן סימטריות. אז אני חושב שזה די טריוויאלי, והסכום של שתי מטריצות סימטריות גם הוא סימטרי. אתם יכולים לכתוב לעצמכם שתי מטריצות סימטריות, תסכמו אותם ותראו שזה מסתדר יפה. גם אם אני אכפיל מטריצה סימטרית בסקלר, אני עדיין אקבל מטריצה סימטרית, וגם זה אני חושב די אינטואיטיבי. החלק המעניין לדעתי, יש שני חלקים מעניינים. החלק המעניין הראשון זה שאם אני אקח מטריצה C, שזה מטריצה כלשהי בגודל N על N, זאת אומרת מטריצה ריבועית C, אז אם אני אחבר אותה עם המטריצה המשוחלפת שלה, אני אקבל מטריצה סימטרית. בואו נראה את הדוגמה, נגיד יש לי את המטריצה 1, 2, 3, 4, אז המטריצה המשוחלפת שלה היא 1, 3, 2, 4, והסכום של שתיהם הוא 2, 5, 5, 8. באמת אנחנו רואים שזאת מטריצה סימטרית, סביב האלכסון יש לי את המספר 5 בשני המקרים. אז אנחנו רואים שסכום של מטריצה עם מטריצה משוחלפת הוא תמיד מטריצה סימטרית. התכונה היותר מפתיעה היא שאם אני אקח מטריצה כלשהי, וזה בכלל לא משנה אם היא ריבועית או לא, ואני אכפיל אותה במטריצה המשוחלפת שלה, אני אקבל מטריצה סימטרית. בואו נראה את זה בדוגמה. בואו ניקח לדוגמה את המטריצה A, שהיא 1, 2, 3, 4, 5, 6, היא לא מטריצה ריבועית בכלל. כשאני אכפיל אותה במשוחלפת שלה, שזה 1, 4, 2, 5 ו-3, 6, אני מקבל מטריצה ריבועית של 2 על 2, סביב האלכסון יש לי את 32. וקיבלנו מטריצה שהיא סימטרית לגמרי. אז אנחנו רואים באמת שאם אני מכפיל מטריצה כפול המטריצה המשוחלפת שלה, וזה לא משנה אם היא ריבועית או לא, אני מקבל מטריצה סימטרית. אז אם ככה ראינו מהי מטריצה סימטרית, וראינו קצת מהתכונות שלה. בשקופית הבאה אתם יכולים לראות הוכחה
לתכונה הזאת של A כפול A טרנספוז נותן מטריצה סימטרית, והסרטון שאחר כך יעסוק במטריצות אנטי סימטריות.